כך, סגר מוחלט החל מהיום בערב. חל איסור מוחלט על היציאה מהבית. טוב, אני מעבירה את ערוץ השעמום ועוברת לעולם האמיתי. דניאל, מה קורה? לא, לא, לא. יש פה מגפה עולמית? מה קורה לך? מיליונים בסגר בעולם, את מעבירה לנטפליקס? מה עובר עלייך? ברור שהם בבית. פעם לא היה להם נטפליקס, לא היה להם למה להישאר בבית. אוקיי, מי בעד חדשות ולא נטפליקס? לא, אני אתאר אתכם. טוב, אז שימי לפחות בית הנייר. רגע, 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 אני רוצה להיסגר. אם יש לי אפצ'י, אני צריך להתרחק 100 מטר מהבית, ואז לתת את האפצ'י ולנסות לגעת במרפק תוך כדי. כן, ואסור לך לפגש עם סבא וסבתא. גם עם סבתא רומיה? עם סבתא רומיה אתה דווקא יכול להיפגש, מזמן לא בקבוצת סיכון. יש! אורי, מה... תקשיבו, חבר'ה, אני פה על הפיד של משרד הבריאות. הקורונה הזה זה וירוס מאוד מדבק. גם לא יודעים על זה הרבה, אז אני מבקשת לא לזלזל ולהישמע להוראות, להקפיד. אנחנו לא יוצאים, לא נפגשים, אנחנו לא הולכים לבית ספר. יש! אתה בצבא, אידיוט. תקשיבו רגע, זו תקופה שאנחנו נצטרך פה להיות ביחד בבית הזה, אוקיי? זה אומר שכולם לוקחים חלק בנטל, והבית לא יכול להיראות ככה, כי הבית נראה כמו דיר חזירים. מי בעד דיר חזירים? לא, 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 זה לא להצבעה. ממש לא. דניאל ותמר, אתם על הכביסה. בסדר, אז היא תקפל את הכביסה ואני אשים במקום. נראה לך? כל העבודה זה לקפל. אז מה זאת אומרת שאני אעשה? גם ככה אני עזרתי פה פעם. אבל הרגע אמרנו שביחד, זה לא הגישה, סבבה? אתן על הכביסה, זהו, נקודה. נועם, אתה הולך בבית, כל מה שאתה רואה על הרצפה, אתה מרים ושם במקום. למה אני? כי אתה הכי קרוב לרצפה. יפה אמרת. אורי, אתה אחרי נועם. הם מוודא שהוא מרים ושם במקום. דניאל הבן, זבל. עליי, אמא, תחליף אותי בזה. מה? לא, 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 ממש לא. אני לא פה. אני עכשיו בדיוק קוראים לי למחלקה לבוא לתגבר. אתם תצטרכו להסתדר פה בלעדיי. אני יכול את האייפד שלך בינתיים? לא, לא, נועם. התקופה הזאת היא לא אישור להתמכר למסכים. לגמרי, נועם. אף אחד לא הולך למערך מול המסך. תקשיבו שנייה. אני הולך כרגע לתת דוגמה אישית. המטבח, כולו עליי. ניקיונות, עניינים, סידור, כלים ו... אוכל, וואי, איזה דברים אני יכול להוציא לכם. וואו, מדהים. מי רוצה טייקאווי? לא, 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 תקשיבו, תקשיבו. משפחת חייבר, נגמר הסיפור הזה של הצבעה בבית. נגמר. מי נגד? הכל התחיל כשנירית ומיקי התאהבו והחליטו לעבור לגור ביחד. מיקי בא עם הבנות שלו, תמר, ודניאל הבת. ונירית באה עם הבנים שלה, דניאל הבן, אורי ונועם, שזה אני. ונבי, כמובן. לפעמים זה כיף, לפעמים זה מעצבן, אבל זה תמיד תמיד צפוף. מיקי, מה יש לאכול? הופה, מה יש לאכול? ביף וולינגטון. מה זה? לא, לא, לא מכיר. יש פסטה? אני אומר לך ביף וולינגטון, אתה אומר לי פסטה? זה כמו שעכשיו אני אגיד לך, בוא, בוא תשמע את סטטיק, ותגיד, לא, אני רוצה בנל. סטטיק, נשמה. אז אפשר פסטה? וולינגטון עם כזה, קטשופ וולינגטון מעל. אתה נעול על פסטה? נו, מיקי, אני כבר דקה מורב לפסטה עם קטשופ. לא, אין לתאר אתכם. אני אכין לך פסטה עם קטשופ. סבבה. אז תקרא לי שזה מוכן, אני עושה שיעורים. אתה לא רוצה לטעום? לא. מיקי, מה יש לאכול? אני רעב מת, לא אכלתי איזה 20 דקות. אתה רעב מת? או, כן. ביף וולינגטון בדרך אליך. אחד ביף וולינגטון! לנג, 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 לנג. מה זה? תקשיבי ותקשיבי טוב. נו? פילה עגל טרי. נו? עטוף בפרושוטו, חרדל ופטריות. כל זה בתוך בצק אלים אפוי מהתנור. לא. חיית. תגיד משה בתיבה, מה אתה עכשיו? משה בתיבה, אתה אומר לי עכשיו? כן, הוא משה בתיבה. וולינגטון. היה דוקס. משה היה עבד. אתה רוצה מנה של דוקס או מנה של עבד? לא יודע, מיקי, אני גם זורם על איזה נקניקייה בפיטה, אני יודע. תגידו, מה קורה לכם? אני עובד, אני משקיע, אני תורח. נו, אז יאללה, תתרח גם על איזה פיטה. יפה. נהניתם מהמנות האלה שאתם קוראים להם אוכל? אה, בסדר. אתה הבא לראות בית הנייר? מתאים לי. ומה עם הכלים? אמרת שאתה אחראי. כן, אחראי? בסדר, תמוד. תודה שהזכרת לי. מיקי, יש משהו לאכול? אבא, אני גם רוצה משהו קטן. עם אור. כן. היי, את יכולה לעזור לי בשאלה קטנה בפיזיקה? לא, אורי, סליחה, אני בשיחת זום עם נאסא, כינסו את כל המדענים כדי למצוא חיסון לקורונה. יכולה להגיד להם שיורידו את המסכה, אי אפשר להידבק דרך הזום. לא, לא, זה לא מסכה כזאת, זה מסכת חלל, נמצאים על מעבורת חלל בינלאומית. אנחנו בשיחת זום עם מעבורת חלל? לא אנחנו בשיחת זום, אני בשיחת זום עם מעבורת חלל, ואתה טיפה מפריע לי.
נו, אז את יכולה לעזור לי רק בשאלה קטנה, בבקשה. אורי, אנחנו מנסים לבדוק אם הנגיף יכול לשרוד תחת תנאי תת לחץ אטמוספרי, אז בבקשה. להלחיץ אותו, רעיון מגניב. אתה יכול לחשוב שזה מגניב בחדר אחר? הבנתי. אני צריך להיכשל בפיזיקה, כי העולם זקוק לחיסון בקורונה. להיכשל? 93 זה נכשל מבחינתי. I'm savage. Classy, bougie, ratchet. Sassy, moody, nasty. טוב, את יכולה להפסיק עם זה, בבקשה? אבל תמר, יום, גם ככה אנחנו בסגר, תני לי לענות קצת. נו, אל תהיה קרצייה, פשוט תנמיכי את זה או משהו. תגידי, את צריך לעשות סיבוב של 100 מטר, להירגע, לקייף? אני אלך איתה עשי את זה בחדר של דניאלה בן, די. אני לא יכולה לעשות את זה בחדר של דניאלה בן, כי הוא נוסע רק מחר, אני כבר ביררתי את זה, בסדר? לא רק את סובלת פה. יואו, אלוהים, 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 תעשי שאני אדבק רק כדי להדביק אותה. מישהו אמר אלוהים? כי הוא הרגע התקשר בקול של המפקד שלי ואמר שאני נשאר בבית עד סוף הסגר. לא! כן! די, אתה לא עושה לי את זה עכשיו, שלא היה לי חלק לכל הסגר הזה, אוף, יהיה לי סיוע! הסגר הזה הולך להיות תענוג! היי, אמא, שטפי את הידיים ותשרפי את הבגדים. כן, כן, אתה צודק, אני רק יושב לי פה רגע אחד. מה קורה, נועם? תגיד לי, מה, אתה כל הזמן הזה היית דבוק למסך? אתה היית באותה תנוחה כשיצאתי מהבית, זה לא בסדר, נועם. כן, זה גם משעמם. אפשר את הטלפון שלך בא ליוטיוב? רגע אמרתי לך שזה לא בסדר. טוב. אז בואי נשחק מונופול. אוי, נו, אין בטריה. לא נורא, אז בוא נדבר קצת, עדיף על טלפון. אוקיי, בואי נדבר על האייפד שלך. יש לו בטריה? נו, די עם המסכים. איך היה בזום היום? מגניב, עשיתי שיעור חשבון וקקי בו זמנית. יופי, מצוין. זה באמת דורש הרבה ריכוז. טוב, עכשיו אפשר את האייפד שלך? נועם, די עם המסכים. טוב, אז אולי נשחק כן, או שחור לבן? טוב, נו, כך. יואו, איזה מזל! בדיוק כזה אני רוצה, אמא תראי. נועם, אני לא הולכת לקנות לך שום דבר. אתה מבין עכשיו למה אמרתי שמסכים זה נורא? מה זה? טרמפולינה? נראה לך? טוב, אז אולי נצחק קפיצות על הספה? נועם, אני בן אדם מבוגר, בסדר? אני שכחתי איך קופצים. טוב, אז רק תספרי לי. אחד! אוקיי. שתיים, אה? כרטיס אשראי בצע חיצוני, בבקשה. יש, תודה, אמא. בבקשה. רגע, נכון. מיקי? בוא רגע. תהיה רגע בשקט. אתה שומע את ה... המדיח, תמיד עושה. לא, יש את הרעש הרגיל, זה לא זה. בוא תשמע רגע, בוא. יש כזה מגמור, בוא. המדיח, מה יש לך? אתה לא שומע את זה? מה יש לאכול, מיקי? אני רעב מת. אפשר את זה? לא. תניח את זה. תודה, זה שלי. אני רוצה לעצמי גם כן דקה ולאכול משהו שאני אוהב. תודה. טוב. אני מאחל את כולכם. בבקשה, לפרגן לי משהו אחד. בסדר, יש בית עניין. אתה רוצה לבוא לראות? האמת? אני אשמח לראות בית עניין. כן, לא יצאתי מפה שבועיים מהמטבח. אז תכין רק איזה פיתה עם צ'יפס, חומוס כזה, ותבוא. אבל הרגע אמרת בית עניין. אתה אמרת שאתה אחראי למטבח. חמוד אתה. אז מה אמרת? חומוס, צ'יפס. יאללה, בבית הנייר. בדיוק. יופי, תודה. דניאלה בת רוצה גם שניצל עם פתיתים, אורי רוצה פיתה עם פתיתים, לנועם תכין פיתה עם מרשמלו, ותמר ביקשה משהו מגעיל טבעוני כזה בתוך הפיתה. אוקיי. יש? היא ציינה מגעיל בתוך הפיתה? לא יודע, יכול להיות שהייתה קצת יותר ספציפית, לא בדיוק הקשבתי. טוב. אתה בא לראות בית הנייר? אני הייתי שמח לבוא לבית הנייר, אבל כרגע יש לי הזמנות חדשות למסעדה, אז אני נאלץ כרגע לשרת את מה שצריך. איזה מסעדה, מיקי, זה מטבח, מה יש לך? טוב, יאללה, נו, בוא, מתחיל בית הנייר. זה נטפליקס, דניאל, לא מתחיל שום דבר. זה אתה עושה את הפליי בעצמך, זה לא טלוויזיה של פעם. אמרת פיתה עם חומוס? דניאל! סאוט! I can't hear you! Can you please turn the spaceship so you have more קליטה? מיכל? לא, אורי, לא עכשיו. אנחנו חושבים שמצאנו איזשהו חיסון לקורונה, אבל הוא יכול לעבוד רק במאדים, שזה אומר שאנחנו קצת בבעיה. למרות שאם נצליח להעביר את כל האנושות למאדים, זה... אוקיי, לא, ג'ורג'. אני מצאתי טיפול מהיר לקורונה. אורי, זה חמוד, אבל סליחה, לא עכשיו. אני חשבתי על מה שאמרת, לגבי הלחץ, ואז קראתי על המבנה של הווירוס,
והבנתי שאם מכניסים חולה קורונה לתא לחץ, אז המבנה המולקולרי של הווירוס יקרוס. הוא יהפוך להיות וירוס מוחלש, ואז... מערכת החיסונית יכולה להילחם בו בקלות. בדיוק. וואו, אורי, זה גאוני, מתי חשבת על זה? בזמן שראיתי בית הנייר עם דניאל הבן. אתה רוצה אולי להיכנס לסרט זום שלנו? לא, לא, אני לא יכול, יש לי זום שלי עוד 5 דקות, יש לי שיעור פיזיקה. לא, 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 אבל אתה חייב להציג את הרעיון הזה, זה גאוני. מה שאני חייב זה לעבור את המבחן בפיזיקה מוגבר. פיזיקה מוגבר. אוקיי, אני זוכרת מזה משהו. אתה רוצה אולי להיות בשיחת זום שלי ואני אהיה בשיחת זום שלך? אוקיי. אוקיי. הנה חוברת עבודה. בסדר גמור. אוקיי, זה ג'ורג'. This is אורי! ג'ורג'! היי, my name is אורי. Nice to meet you. מיקי, מה קורה? בסדר, אתה בא להפגנה? מה? למחאה של העצמאים. מה לך ולעצמאים? מה שומעים מה לי ולזה? אני עצמאי, מה קרה לך? אני עושה את הכל לבד, אני בעצמאות, אני לגמרי עצמאי. בטח. כן? בסדר, בהצלחה. יאללה. אוקיי. אני רק לוקח איזה 2 תפוזים. בוא רגע. מה? מה זה? אה. קבלני מיזוג אוויר? כן, אה? ממתי אתה קבלן מיזוג אוויר? לא, אני איתם במחאה, אני תומך בהם בכל העניין הזה של המיזוג, של ההתעבררות, של לצאת מהבית, לצאת 100 מטר מהבית. אני גם לא יודע, אולי אני אפגוש שם איזה מישהי עצמאית. אתה יודע איך אתה נכנס לתוך המחאה, אבל אתה לא יודע איך אתה תצא ממנה. נכון. נכון, אה? יאללה, אתה בא? לא, אני לא יכול כל כך. למה? אני פה, אני קצת אחראי על המטבח בגדול ועל המדיח בפרט. אתה חייב? תעזור לי, יש איזה סאונד במדיח? נו. שהוא מטריף אותי, ואני לא יודע אם זה תקע לבוא רגע. לא, לא, אסור לנו. אני לא בעניין של המדיחים בכלל, אני רק מיזוג אוויר. מה קרה לך? אה. היי כולם, זאת אמא שלי. היא עכשיו חזרה מהעבודה שלה בבית החולים, והיא עדיין לא שטפה ידיים. בואו נראה אם אני אוכל לצלם לה את הקורונה מקרוב. אוי, נועם, אפשר פעם אחת שהפרצוף שלך לא יהיה דבוק למסך? רוצה לשחק מונופול? תשחק עוד קצת באייפד וזהו. אני יכול לאכול מרשמלו תוך כדי? אתה אכלת משהו נורמלי לפני? לא. אולי תכין לי שניצל? טוב, תאכל מרשמלו אחד ונראה. אולי תספרי לי סיפור בזמן ש... בסדר, נו, תאכל כבר את כל השקית, אבל שאף אחד לא יראה, בסדר? זה לא בריא שרואים שאוכלים הרבה מרשמלו. אני יכול לצפות במסור 6 תוך כדי שאני אוכל את המרשמלו? זה לא נורא אלים? מאוד. אולי נשחק מונופול? טוב, תראה את זה חד פעמי. יש. היי, אמא, אני יכול לעשות מסיבת ממתקים בלילה לבן? כן. יש. עכשיו בואו נצלם את הקורונה מקרוב. די, תמר, די. די עם זה. די. מה? מה, מה? מוכר לך? מה את רוצה? תקשיבי, כל יום שאת בולעת רוק, את עושה ככה. זה מטריף אותי. לא, ואת עם הסלפי פרצוף מאוהרי, סלפי פרצוף מסכני, סלפי פרצוף אליזי, דניאל, יש לי חדשות בשבילך. אוקיי, יש לך פרצוף אחד, וגם עליו אני לא יכולה להסתכל יותר, סבבה? תמר, תיזהרי ממני, כי את עוד מעט לא יהיה לך פרצוף. שמעת אותי? כן. דניאל, תקשיבי, הודיעו לי שאני צריך לחזור לבסיס, אז חדר שלך. טיטי! לג, איזה גרוע איתך, באמת. כן, דווקא התחלתי להתרגל לסלפים האלה שלך. חצת שגם אני כבר לא בא לי להקיש, תוסד. הייתי יכולה למשוך את זה עוד קצת. לגמרי. איזה דפר המפקד שני. בעקבות משבר הקורונה, אינך חייב לחזור ליחידתך. נו, מה דפר פה? הוא כתב אינך עם א'. ואירות? הוא כתב אינך. אינך חייב לחזור ליחידתך. יש! אז אני חוזר לחדר שלי, את נשארת פה! ואני נתקעתי איתך עם הפרצופים המבאסים שלה. ואני נשארת פה עם מלכת ה... מלכת הרוק! אלוהים. בבקשה, אבל תיקח אותי, תיקח אותי מפה, כי אני לא רואה יותר להיות עם הילדה הזאת יותר, נמאס לי כבר מהכל! אמרת אלוהים, קחי אותה. קחי, קחי! אלוהים, אלוהים, אל תעשה כלום. אל תעשה כלום, תשאיר את זה בול ככה. מיקי, תעשה פופקורן! די, אני לא יכול יותר, אני לא יכול איתך יותר, די, כבר, די. מה? מה את לא יכולה? לא עכשיו, לא עכשיו, דניאל, אני מצטער מאוד, לא עכשיו. מה קרה, מדדת חום? כן, מדדתי, 65 מעלות, וכלום הוא לא עושה, כלום. קשר, מדדת לעצמך חום, אתה בסדר? בואי רגע, בחייאת, אני חייב שתשמעי רגע, אם יש כזה, יש כזה גומייה שעושה, אני חייב שתשמעי את זה. שנייה, אני באה, אני רק מביאה משהו בחדר. אין בעיה, תשאירי אותי לבד פה. יופי, יופי, תשאירו אותי פה איתו לבד. די, מה, כמה, כמה אפשר? כמה אפשר? ניקיתי אותך, רוקנתי אותך, מיליתי אותך, מה, מה זה? מה זה? מי אתה בכלל? תראה את הידיים שלי, תראה! עד מחר, תעשי לי, שב, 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 עד אחר. תגיד,
אתה חושב שזה מחאתי מספיק? כן? אבישי, יש לי... עצמאית? יש לי... בואי אליי לקפה. אבישי, אני בקרייסס כרגע, המסעדה קורסת לי, אז שחרר אותי, אבישי. אה, זה מסעדה, הבנתי, אבל איפה הצוות איזה עם ככה? הנה, בבקשה, מקרר, הנה, מדיח, תנור, בבקשה, קומקום, צוות! הבנתי, סליחה, סליחה, תנור, סליחה, מגירות, באמת, סליחה. וואלה, מצטער. מה, אתה ביקשת עכשיו סליחה ממנורה? מה, אתה הזוי? אה, היא לא מעצבת? אמא, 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 אמא. נועם, מה זה? למה אתה לא במיטה? לא יהיה, לא יהיה, לא יהיה. אוי, אכלת משהו? שוקולד, שוקולד, שוקולד. שוקולד זה לא אוכל. אני תכף אבוא למטבח ואני אכין לך איזה משהו בסדר. אני רק אשים את הראש רגע אחרי 530 שעות משמרת. אז אפשר מסיבת ממתקים ללבן ומונופול? בבקשה, אפשר, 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 אפשר. יולנה, תבדקי לחץ דם בחדר 4. מה? לא הבנתי, אמא. ותביא גם כמה מטושים מפנימית ג' בסדר? סיוון גנבה כמה משיבה והיא שומרת לנו, תודה. אני אביא, אמא. ואז אני יכול ללבן? בטח, בטח, מה שצריך. יש, יש, יש. כן, רגע. הנה, אופה. שלום. אהלן. בדרך שהזמנת, איפה לשים? במטבח, במטבח. Thank you. למה מדיח? למה עוד מדיח? אה, שיהיה מדיח, שיהיה. בדרך כלל ידיח שמתי המדיח פתאום. אז שיהיה עדיף כבר, אני... זה מדיח מאפן, זה מדיח, תקשיבי, זה, את יודעת מה? אין לי מילים להגיד על המדיח הזה, זה מדיח, אני ערבתי עם המדיח הזה, אני נטרף, אני עושה לו און, הוא עושה לי אוף, אני עושה לו, מי עובד אצל מי? הוא אצלי, אז הוא אמור לעבוד, אז הוא עכשיו ילך לחפש עכשיו איזה מחסן מדיחים, שישאר לו שם, שישב לו שם, שישאר לו לעצמו. אני לא מתאים לי יותר, זה הכל, המדיח הזה אצלי, סיים! ג'ורג' ג'ורג', please shut down the space shuttle. It makes a lot of noise in the background. It's not good for the zone. רגע, שנייה, אני מסביר להם משהו לגבי החיסון. ג'ורג'. אורי, זו רק שאלה. אבל רגע, אני בדיוק מצאתי דרך איך לפגוע בווירוס שהוא באוויר. אבל אורי, אני תקועה פה מלא זמן על שאלה אחת. תראה, שנייה, כתוב אדם שמסתו 65 קילוגרם, עומד על קורה שמסתה 40 קילוגרם, אוקיי? צריך לחשב את המומנט ביחד עם מקדם החיכוך הסטטי. למה בדיוק מתכוונים בסטטי? גוגל, את מכירה? כן, אבל לא בטוחה מה לכתוב. אז תסתדרי, מיכל, אני מנסה להציל את העולם. ואם את לא מסתדרת, תשאלי בקבוצה של הכיתה. סליחה. ותשיגי לי ציון טוב, אין בגרות השנה, אז אני בונה על המגן. אוקיי. זה נראה טוב? מעולה. כן? תראי לי איך להיות זה, תראי לי זה. לא, תקשיבי, את אומנית, באמת. כן, אהבת את זה? זה מושלם. כן, אבל לייקים היא לא תעשה לך, נכון, תמר? את לא עושה לה לייקים. בסדר, היא לא צריכה, היא אחותי והיא גאונה. כן, אבל לייק. מה, את לא יכולה לעשות לה לייק? בסדר, היא לא צריכה לעשות לי, היא לא צבועה כמו כולם, היא אמיתית. אבל את יכולה לעשות לי מדי פעם איזה לייק, בסדר? זה לא יהרוג אותך. הייתי רוצה פשוט... פיזית. אני לא יכולה. אה, באמת? את יודעת משהו? אני חושבת את זה, אני לא צריכה את הלייק שלך, כי זה גם ככה מביא לי נחס. אם זה היה ככה, כבר הייתי עושה את זה מזמן, הייתי. טוב, די. רגע, מה יש לכם? מה, את יכולות בקורונה או משהו? למה אתם ככה? לא, אנחנו מהקורונה, אנחנו צמחנו, אנחנו התבגרנו, אוקיי? היא חיברה בינינו, אנחנו גם התחברנו וגם התרחקנו. פשוט הבנו שחצי מהזמן אנחנו חברות הכי טובות, חצי מהזמן אנחנו לא סובלות אחת את השנייה. נכון. בגלל זה אנחנו עושות את זה עכשיו מסודר, לפי שעון. 5 דקות חברות, 5 דקות רבות. 10 דקות. לא, 5 דקות. מה יש לנו בתוכן? אנחנו שברית. כן. אני שונאת אותך, את ילדה מרגיזה. אני שונאת אותך עוד יותר, אחי. עם רעיונות המגעילים שלך, מהבולה. אין בעיה. בולה מהבולה. סבבה. תקשיבי, אהבתי ממש את הקטע שעשית מקודם, שהמסכה ישבה לי רק על האף, זה היה מדהים. את, יש לך ראש, אני לא יודעת. אני לא רוצה, אני לא יכולה. לא, הרסתם את כל הכיף מהקורונה. אלופה. תמר, את יכולה להסתכל לי בטלפון? מה, אתה שבק? אנחנו בחמש דקות של הסבבה עכשיו, כן? אורי, לגבי אלומה מונוכרומטית... יואו, כל רגע שאלות. מיכל, אני בשיחה עם הבוס שלי מנאסה. תנסי להיות עצמאית. אל תהיו בחיים שלכם עצמאים. יש להם הפגנות שעמום. הנה. מה? של הגומיה? של מדיח? רגע, שקט, הנה, ערוץ ההנחיות. במספר הנדבקים הנמוך, ברגע זה כל ההגבלות מבוטלות, והמדינה חוזרת לשגרה. רגע! מה עם המסיבת מתקים והלילה לבן? הכנתי כל כך הרבה הפתעות לכולם, ורציתי שנהיה כולנו ביחד. רק עוד ערב אחד, פליז.
יאללה. אפשר להגיד על הדבר הזה? לא, לא, לא. אני מבקש לשמור על הנחיות. מי שרואה אחד את השני, שני רחובות לפחות. בסדר. יאללה, יניב! זה מונופול. יאללה, שמי שחלק את הכסף. אני אחלק את הכסף, בסדר? רגע, תביא. אני רוצה הפעם שלושה קלפים. את הבא, את הבא. נו, תביא לי שלושה קלפים. זה לא קלפים. בטח שזה קלפים. זה מונופול. אחד לכל אחד. שמור על המרחק. עכשיו אסור לנגוע הגוף עכשיו הוא חשוב מידי התשובה תחכה לאישור רפואי וברדיו שיר של הביטלס All we need is love שיר ישן בתמימות של הסיקסטיז שחסרה עכשיו I love you אבל אל תתקרבי להתאהב בימים